שתדעו שהכוח של ספר דברים אי אפשר לשער ולתאר את העוצמה ואת הדברים הגדולים שתמונים בו. זה אור גדול וסיית הדשמי הגדולה, וכל אדם שזוכה לקרוא ספר דברים או מזכה יהודים אחרים לקרוא ספר דברים, ידע שיש לו חזקה וביטחון שינצא מכל רע, ואף צרה ואף בעיה לא תהיה לו. וזה הדבר שמשה רבנו כתב לזמנים שבית המקדש יחרב. מתי שבית המקדש היה בנוי, לא היה צריך ספר דברים, משום שהקדוש ברוך הוא היה בתוך בית המקדש, היה בתוכנו. מתי שנחרב בית המקדש, אז יש 955 שערים להגיע להקדוש ברוך הוא, וספר דברים הוא הדרך. ספר דברים זה כוח עצום, כוח עצום, כוח עצום. מי שקורא ספר דברים, מה שהוא מבקש מהשם יקבל, ואם זה לא לטובתו, אז השם לא נותן, אז השם שומר את הברכה למשהו אחר. שרבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא שזה יהיה כוח לפתוח את כל שערי שמיים. ידוע מה שאומר ברבנו בעל הרוקח, שיש בשמיים 955 שערים, ומשה רבנו כתב בספר דברים 955 פסוקים. כל פסוק פותח שער אחד בשמיים. לפעמים נכתב על האדם ברכה והצלחה, אבל יש דלת אחת סגורה בתוך ה-955 שערים, והברכה לא יורדת אליו. ספר דברים זה פותחים עוד שער ועוד שער ועוד שער, 955 שערים. לכן צדיקים השתדלו בכל הכוח לחזק ספר דברים, לגדל את זה, עוד יהודי יקרא ועוד יהודי יקרא, וזה מגדל ומחזק ופותח שערי שמיים לישועה והצלחה גדולה.